ערב טוב, ברוכים הבאים ותודה שהגעתם. חברי המועצה טובה רפאל ויוסף לונדון, אנשי מקצוע מהעירייה, אורחים נכבדים. שמי דורין מחברת סייר קשרי קהילה, אנחנו החברה שמנהלת את תהליך שיתוף הציבור בנושא תוכנית המתאר. אני רוצה להודות לכם מאוד שהגעתם לערב הזה, זו בעצם ההרצאה המסכמת את השלב הראשון בתהליך שיתוף הציבור. בנושא תכנון עירוני. ביום שני הקרוב, ב-5 למרץ, אנחנו נפתח את השלב השני בתהליך, כאשר נצא לדרך עם 17 מפגשי חשיבה, שיתפרסו על פני 3 חודשים ויחולקו לפי שכונות ונושאים שונים. המפגש הראשון שיתקיים ביום שני הקרוב מיועד לתושבי מרכז העיר, ויצמן והרצליה הירוקה, הוא יתקיים בחטיבת הנגיד. בשקף מאחוריי, אמנם זה ככה קצת רחוק, ניתן לראות את פירוט כלל המפגשים לפי שמות קבוצה ותאריך. זה נמצא כמובן גם באתר העירייה ובפייסבוק, אתם מוזמנים להיכנס ולראות. אנחנו מזמינים אתכם להירשם דרך אתר העירייה, שם גם תוכלו לקבל פרטים נוספים על התהליך ולראות תוצרים. אנחנו נקפיד להעלות תוך כדי התהליך תמונות וסיכומים מהמפגשים. המפגשים כמובן פתוחים לכולם, ומכיוון ששאלו אותי, אני אבהיר שניתן להגיע ליותר ממפגש אחד, אתם מוזמנים לראות מה הם נושאי המפגשים ובאיזה שכונות, ולהגיע לפי מה שמעניין אתכם. בימים הקרובים אנחנו נעלה לאתר העירייה את מצגת מתווה התוכנית, שמפרטת את לוחות הזמנים והתהליך עצמו, בהתאם להחלטת הוועדה המחוזית. ובנוסף, אנחנו שמחים להשיק אפליקציית שיתוף ציבור, שבעצם גם היא תופיע באתר העירייה, ובעזרתה אתם תוכלו לכתוב הערות ולהציע רעיונות תוך כדי התהליך בזמנכם הפנוי. היא תהיה זמינה גם דרך הסמארטפון שלכם, ותוכלו בעצם להשתמש בה בכל זמן ובכל מקום. ואנחנו נקבל את ההערות האלה באופן מיידי ונוכל בעצם לשלב את התוצרים האלה כחלק מתהליך העיבוד שנעשה בכל ה... כמו שאמרתי, אנחנו נעלה את התוצרים מהמפגשים תוך כדי התהליך, גם סיכומים של המפגשים, מה שאנשים אומרים, במפגשים, אנחנו נאבד את זה ונפרסם את זה לציבור תוך כדי, וגם תוצרים שהם תמונות. אני רק אשמח, פשוט הערב הזה הזמנו לכאן את דוקטור שוקי אמרני. אני נמצאת כאן כל הערב, אתם מוזמנים לגשת אליי ולשאול שאלות, אני אשמח לענות באופן פרטני. ואני מאוד שמחה להזמין את דוקטור שוקי אמרני, שכיהן כמנכ"ל משרד הפנים ויושב ראש המועצה הארצית לתכנון ובנייה. תהנו. ערב טוב לכם. אני מתכוון בזמן הקרוב להביא לידיעתכם ידע וניסיון בכל מה שקשור לשיתוף הציבור, אפשר לשנות את זה להשתתפות הציבור בתהליכי התכנון והבנייה, כאשר הכוונה היא לתת לכם ידע וקצת כלים בכל מה שקשור לדרך הנכונה והטובה להתמודד עם הסוגיה הזו, שלשמחתנו הרבה מקבלת תנופה, בגלל שזה נושא יחסית חדש בתוך המערכת הזו, ואני מאוד מקווה שהמגמה הזו תלך ותגבר ותביא ליותר ויותר אנשים מהרשויות המקומיות שמתעניינים, ששואלים, שבאים להשפיע כדי שההחלטות שמתקבלות במערכות התכנון אכן יהיו תואמות לצרכים שלהם, יהיו תואמות לרצונות שלהם, וזו בעצם המטרה שלי במפגש הזה, כאשר נקודת המוצא היא מבחינתי טובת הציבור,
טובת התושבים של העיר הרצליה, עם כל מה שמשתמע מכך, ומהמקום הזה אני מתכוון להתייחס לסוגיה החשובה הזו. כך שהייתי אומר, ההתמקדות שלי היא בשתי שאלות. שאלה אחת, למה חשוב שהציבור יהיה מעורב בתהליך התכנוני, גם מבחינת התושבים וגם מבחינת העירייה? והשאלה השנייה, איך נכון לנהל את התהליך הזה כדי להביא באמת למיצוי המיטבי של הפעילות הזו, כדי שהתוצאות יהיו תוצאות טובות ונגיע לאותם יתרונות שיש בהליך הזה. אני אתמקד בפן המקצועי, אני מדגיש בפן המקצועי, ובהיבטים הפרקטיים של מה לעשות, איך לעשות, כדי שהתוצאות יהיו טובות, כפי שציינתי. אני אנסה להביא לידיעתכם מניסיון של עשרות שנים שלי בעולם של התכנון והבנייה, גם בניהול מוסדות תכנון, למעשה מיור ועדה מקומית, יור מועצה ארצית, יור ועדה מחוזית, וגם כיום אני עומד בראש תוכנית להכשרה מקצועית בתכנון ובנייה באוניברסיטת בר אילן, ואני אנסה כאן לשלב את ההיבטים הפרקטיים בעיקר, אבל בהחלט הם נשענים על תשתית של ניסיון, ידע, וגם בכל מה שקשור להיבטים העיוניים בתחום הזה, בגלל שזה נושא שקיים בעולם כבר מספר שנים, ואנחנו נמצאים באיזשהו מקום שמקדמים את הסוגיה הזו בשנים האחרונות. בסוף כמובן אני אתן מקום לשאלות ככל שיהיו. העיקרון הנוסף שמנחה בדברים שלי זה כתפיסת עולם ניהולית בכלל, זה למנוע בעיות, בגלל שלעיתים יש לנו נטייה לטפל בבעיות, לפעמים בחריצות, ביעילות, אבל בעיות שאכלנו למנוע אותן. ואני חושב שצריכים לחשוב על הנקודה הזו, בעיקר בתהליכי תכנון ובנייה, מאחר ואת התוצאות מגלים הרבה מאוד שנים לאחר מכן. לפני שאגע בנושאים, א', אני רוצה לברך את אלה שהגיעו לכאן לשמוע את התהליך עצמו. אני יודע שזה יום חג פורים, וזה בהחלט מבחינת העיתוי לעתים מקשה קצת על אנשים, אבל נמצאים כאן אנשים והדברים גם יגיעו אליהם, הבנתי, בדרך כזו או אחרת. תחילה חשוב לי להביא לידיעתכם את המאפיינים, תאומר מספר מאפיינים בולטים של מערכת התכנון והבנייה, כדי שנוכל להסתכל עליהם מהנקודה הזו בהתייחסות שלנו לתהליך. דבר ראשון, מערכת התכנון והבנייה במדינת ישראל היא מערכת היררכית. היררכית במובן הזה שיש את הוועדה המקומית, הוועדה המחוזית, המועצה הארצית, וכל מוסד תכנון מחויב להחלטות של המוסד מעליו, הוא לא יכול לחרוג מהם, אלא אם הוא קיבל אישור לכך. אנחנו בשנים האחרונות נמצאים בשינויים מאוד מאוד דרמטיים בכל מה שקשור לעולם התכנון והבנייה. הייתי אומר שינויים בעלי משמעות והרבה מאוד תחומים, שאפשר לבוא לומר בכלל שבשנים האחרונות מערכת התכנון והבנייה נמצאת בטלטלה גדולה מאוד. אם זה כל מה שקשור למעבר של מערכת התכנון והבנייה ממשרד הפנים למשרד האוצר, זה דבר מאוד מאוד משמעותי, ואחר כך נבין למה זה קשור. עם כל מה שנובע מהרפורמה בחוק התכנון והבנייה משנת 2014, שעדיין מנסים ליישם אותו, וגם שם ישנן החלטות חשובות שהתמזל מזלי, והייתי חלק מאותו תהליך לגבי שינוי החקיקה, מה שנקרא תיקון 101 וכו', וכמובן המאבק במצוקת הדיור שיוצרת תהליכים מסוימים, כל אחד יכול להסתכל עליו מזווית כזו או אחרת, לטוב ולרע. חשוב גם שנזכור שמערכת התכנון והבנייה נמצאת במקום שבו המחוקק מעניק שיקול דעת רחב מאוד למקבלי ההחלטות. הייתי אומר לעתים בצורה קיצונית אפילו, כמי שישב, כפי שאמרתי,
בכל רמות של הוועדות האלו, בראש הוועדות. עם אותם נתונים אפשר לקבל החלטה א', ועם אותם נתונים אפשר לקבל החלטה ב'. זה משהו שמחייב זהירות רבה, זה משהו שמחייב התייחסות אמיתית וכנה לצרכים, זה משהו שמחייב שקיפות מלאה של המידע לציבור, שבסופו של יום הוא זה שמשלם את המחיר של אותן טעויות לעתים אחרי שנים רבות. חשוב גם לומר שמערכת התכנון והבנייה, לצערנו הרב, סובלת מחוסר אמון של הציבור במערכות האלו, וברקע אנחנו צריכים לזכור את הנקודה הזו, חוסר אמון שפוגע בתפקוד, פוגע ביכולות ההחלטה, פוגע בהרבה מאוד נושאים, אפילו ברמה של פרה-רולינג שאפשר יהיה לעשות ולמנוע תהליכים מסוימים, שבסופו של יום, אחרי מספר שנים לעתים, אומרים למישהו את הלא, כשאת הלא יכלו להגיד לא הרבה לפני כן. אלה דברים שאני חושב שאנחנו צריכים לשנות, אבל אני רוצה לחזור לנושא שלנו, ולהביא בפניכם מספר היבטים שעוסקים בהשפעת ההחלטות. כולנו יודעים שההחלטות על ידי ועדות התכנון משפיעות עלינו. וחשוב שנחדד את הנקודה הזו, בגלל שההשפעות הן מאוד מאוד קריטיות. הן משפיעות כמעט על כל תחומי החיים שלנו, מהניסיון שלי לגבי החלטות, ולשמחתנו הרבה, אנחנו נמצאים במגמה מאוד מאוד מבורכת בחברה הישראלית, ומה שאנחנו עושים כרגע כאן זו דוגמה לכך, כולל מה שבחוץ, שבו המודעות של הציבור לזכויות שלו, המודעות של הציבור הישראלי להשפעה של תהליכי התכנון והבנייה, היא גוברת, וכתוצאה מכך, הציבור רוצה להיות מעורב, להשפיע ובצדק רב. בגלל שלהחלטות של מוסדות התכנון והבנייה בכל הרמות, ישנן השפעות כלכליות על הפרט, על החברה, על הקבוצה, על הרשות המקומית, השפעה על התקציב שמשפיע על השירותים, זאת אומרת מעגל שלם בתחום הכלכלי, שבו הבן אדם יכול למצוא את עצמו עם הנכס שלו, שהערך עלה או הערך ירד, וידוע שאחד הדברים שיש לנו בעצם זה אותה דירה, אותו נכס לרוב האנשים, שבממוצע מה שנקרא, הנכס היקר והחשוב שלהם זה מקום המגורים. ישנן השלכות משמעותיות בהיבט החברתי כמובן, אנחנו מדברים על השלכות שבו כאשר מוסד התכנון קובע מספר יחידות דיור, יש משמעות גם לגבי גודל יחידות הדיור, בגלל שזה משפיע על סוג האוכלוסייה שמגיע, על ההרכב הסוציו-אקונומי של האוכלוסייה שמגיעים לשם, וההשלכות כמובן בהיבטים של חינוך, תרבות וכל מה שקשור הם רבות מאוד. כמובן שיש כאן היבטים דמוגרפיים כאשר המדינה מחליטה היום דרך הוותמ"ל, הוועדה לתכנון ארצי למתחמים מועדפים לדיור, לוקחת שטחים גדולים ומחליטה שמה החלטות שבעצם כופות לעתים על הרשות המקומית. כמובן שאנחנו נמצאים באיזשהו מקום שיש כאן השלכות גם יכולות להיות דמוגרפיות וברמת המדינה וכו'. לנושא התכנון יש גם השלכות סביבתיות על איכות הסביבה, על זיהום האוויר, על אם ישנם מפעלים כאלה ואחרים, על העסקים, השטחים הפתוחים, האוויר שאנחנו נושמים, אלה ואחד תחומים שישנם. כמובן שישנם גם היבטים שקשורים להיבטים של הקרקע, אקוויפר, המים ודברים נוספים שישנם. מכאן אני חושב שהשאלה לגבי ההשפעה היא מובנת לכולנו, והדבר הזה מוביל לזכות של הציבור למעשה להתערב, לבוא ולהגיד אנחנו מבקשים להשמיע את קולנו ולומר מה מתאים ומה לא מתאים כדי שהרצונות שלנו יבואו לידי ביטוי בהחלטות התכנוניות. מכאן אני רוצה להגיד לכם
של שיתוף הציבור בתהליך התכנוני, ישנן מטרות ערכיות ומטרות מקצועיות. במטרות, אני אתחיל דווקא במטרות הערכיות. במטרות הערכיות, הניסיון בעולם מלמד שזה מחזק את אמון הציבור במוסדות השלטון, את אמון הציבור במערכת המוניציפלית. כאשר הציבור משתתף, ואני אגע בזה, כשהוא משתתף באופן אמיתי הכוונה, וששומעים את קולו באופן אמיתי, והדברים נעשים באופן מקצועי, שקוף ונכון, הדבר הזה מחזק את תחושת השייכות של התושבים למקום, תחושת השייכות לחברה, זה מחזק את הקשר החברתי, וערכים נוספים כגון שיתוף ופעולה, קידום הבנות, בגלל שבני הנוער גם רואים וצופים, גם אם הם לא משתתפים, אבל הם רואים את הדברים, זה משהו שעושה את החברה שלנו לחברה טובה יותר. כמובן שזה גם יוצר הליך חינוכי בתהליך של זמן למעורבות חברתית ודברים אחרים, שכפי שציינתי, לשמחתנו הרבה, אנחנו נמצאים באיזושהי מגמה מבורכת בתחום הזה, והמגמה הזו חייבת להתחזק. בהקשר הזה אני רוצה לומר גם שאני צופה או רוצה לראות מקום שהתושבים בעוד כמה שנים לא רק באים להביע את דעתם לגבי מה שקורה אצלהם בעיר, אלא גם לגבי ערים סמוכות, בגלל שההשלכות שישנם בכל מה שקשור לאיכות הסביבה ותחומים אחרים והפקקים והתחבורה והתשתיות וכל אותם דברים, אני לא רוצה לומר את כל הרשימה הארוכה הזו, אך ההשפעות האלה הן לא מכירות בקו הגבול בין הרשויות המקומיות, והחלטות שמתקבלות לצורך העניין בהרצליה מה יכולות להשפיע על רעננה ועוד השרון ורמת השרון ומקומות, ולהפך. כלומר, אנחנו נמצאים באיזשהו מקום שבו ישנה השפעה אזורית שחשוב שאנחנו נדע איך אנחנו משתלבים בה. בפן המקצועי, המטרות המקצועיות, א', כמובן שיכולות להיות כאן רעיונות חדשים, בגלל שהתושבים הם אלה שמכירים בצורה העמוקה ביותר את מקום המגורים שלהם, את האזור, הם אלה שיכולים לדעת מה טוב ומה לא טוב, אלה יכולים גם לומר על מניעת החלטות שגויות שלעיתים הן בלתי הפיכות ולא ניתן לתקן אותן. כמובן שככל שהציבור משתתף וכל הזמן לאורך הדברים, לזכור כל הזמן ברקע שיתוף הציבור והשתתפות הציבור באופן אמיתי, כן, מתוך רצון לשמוע את הציבור, מתוך רצון שמבינים את החשיבות של ההשתתפות שלו, ועושים את זה כדי לשמוע, להקשיב, לשנות עם כל מה שמשתמע מכך. כמובן שזה מונע אחר כך התנגדויות, וצריך לשנות את המילה בכלל, בזמנו המלצתי גם לשנות את המילה התנגדויות בתהליך התכנוני, להבעת דעה, התייחסות, בגלל שהמילה התנגדות יוצרת קונוטציה שלילית ביסודה, וראוי להתייחס גם לסוגיה הזו. אין ספק שבאותם מקומות, וזה ניסיון שנצבר בעולם, התוצר התכנוני הוא טוב יותר. זאת אומרת, באותו מקום שבו הציבור השתתף, הביע את דעתו, אמר את מה שיש לו לומר, ושמעו לו, אי אפשר כמובן לקבל את כל ההמלצות, אי אפשר לרצות את כולם, זה ברור, זה דבר מובן מאליו, ובסופו של יום צריכים למצוא את אותו איזון ולהגיע למקום שמידת הנזק שנגרמת לאותם אנשים כתוצאה מצורך ציבורי גדול יותר ומינימלי, והוא סביר עד כמה שניתן, ושבאמת נעשו כל הניסיונות
ובסוגיה הזו אני רוצה לומר לכם, אין לי צל של ספק מההיכרות שלי את המערכת, שלמערכות התכנון יש מה ללמוד בכל הרמות. וכשאני אומר יש מה ללמוד, זה אומר שלא אחת, ישנם גם חוסר ידע מקצועי מספיק, חוסר הבנה מספקת, ולעיתים גם חוסר משאבים וזמן כדי להסתייחס לדברים בצורה המעמיקה שניתן. לכן השותפות של הציבור שהוא בא ומביע את דעתו הוא משהו חשוב שיכול להאיר את העיניים לאלה שנמצאים לפעמים בתפיסה מסוימת, לפעמים במוסד תכנון כזה או אחר, הם גרים ביישוב שהדברים הם שונים. במדינת ישראל ישנם 257 רשויות מקומיות. השונות ביניהם היא עצומה. בגודל, במספר התושבים, בשטח, במיקום, באלף ואחד דברים. מה שאני מנסה לומר לכם, שאותם אנשים, לעתים אני מדבר על אנשים טובים כרגע, אני לא מדבר בכלל על דברים אחרים, אני מדבר על אנשים טובים שטובת הציבור לנגד עיניהם. ועדיין הם יושבים, לפעמים מהבוקר עד הערב, וצריכים לקבל עשרות החלטות, ומסגרת ההחלטות האלה, לא תמיד הם יכולים לדעת בצורה המעמיקה ביותר, לעתים לא את ההשלכות, וגם לא את הצרכים שישנם, ולפיכך, זה משהו שמעצים את הצורך שהציבור יבוא ויגיד את דעתו. אין ספק גם שכאשר הציבור משתתף, זה נותן תמיכה ולגיטימציה לפעולות שלפעמים יוצרות אי נוחות. כשעושים תשתיות, זה משהו שסוג אותם דברים שאנחנו אומרים, זה חשוב מאוד, רק לא אצלי. בגלל שאף אחד לא רוצה שעל השטח שלו יהיו תשתיות מסוימות. אני זוכר שכשטיפלנו בצינור הגז הטבעי, זו הייתה בעיה מאוד מאוד רצינית. בגלל שכולם הבינו שיש צורך בזה, אבל אף אחד לא רוצה שזה יעבור לידו מכל מיני סיבות. חלקם בגלל היבטים כלכליים, חלקם פסיכולוגיים, חלקם אחרים, אבל בשורה התחתונה היה צורך בסופו של יום לקבל החלטות, אבל אני אומר, באותם מקומות שקיבלנו את ההחלטות, וקיבלנו החלטות קשות, הייתי 8 שנים יו"ר ועדה מחוזית של מחוז מרכז, זה נקרא חדרה גדרה, החלטות לא פשוטות, אבל השתדלתי תמיד לתת הסבר. וכשאנשים הבינו ששמעו אותם בלב, בצורה אמיתית, וניסו למצוא פתרונות יצירתיים כדי לתת מענה, וזו סוגיה גם כן שמחייבת לימוד והכשרה, לדעת למצוא פתרונות תכנוניים יצירתיים, בלי לפגוע במטרת התוכנית, בלי להפוך את התוכנית ללא כדאית כלכלית, בלי למחוק את התוכנית, אלא למצוא פתרונות, וזה מקצועיות. ואנחנו לצערי הרב חסרים בקטע הזה. אין ספק גם שכשהציבור משותף וישנה שקיפות בתוך המערכת הזו, שקיפות שמציגה את המידע ושמעת את השאלה, כן, להציג לציבור את כל המידע. אין סיבה להסתיר מידע. אין שום סיבה לכך. זה משהו שיש בו כדי גם למנוע ולצמצם תופעות שליליות שלדאבוננו הרב אנחנו לפעמים שומעים על שיקולים זרים והשפעות זרות בתהליכי התכנון. כמובן שהתושבים שמשתתפים בתהליך הזה אפשר לומר שהם שגרירים טובים יכולים להיות כדי להסביר אותן החלטות שכפי שציינתי מעוררות אי נוחות, לעתים מעוררות התנגדות, לפעמים פוגעות בנכסים של מישהו ולפעמים לא מובנות. אבל ברגע שעושים את הפעולה הזו בצורה נכונה, אני חושב שהתוצאות הן טובות וזה צריך להיות אינטרס של כולם. אינטרס של התושבים כמובן, האינטרס של העירייה, האינטרס של החברה הישראלית וכמובן האינטרס של המדינה. מכאן רוצה לומר כמה דברים מהניסיון, איך כדאי לעשות את זה
חלק מהדברים נאמרו, אתן כמה דגשים לגביהם. דבר ראשון, צריך להיות דו-שיח אמיתי. דו-שיח אמיתי, וכאן יש תפקיד לכל אחד. יש תפקיד לעירייה, לנבחרי הציבור, לאנשי המקצוע, ויש תפקיד גם חשוב לתושבים עצמם. עכשיו, אנחנו כולנו יודעים שבתוך מערכות כאלו ישנם שיקולים כאלה ואחרים שלפעמים מתערבבים או חושבים שהם קיימים, אבל בתוך המערכת הזו אני חושב, ברגע שהתהליך הוא שקוף, מציגים את הדברים כפי שהם, והבנתי שאחרי ההרצאה הזו ישנם שולחנות עגולים שבהם מתקיימים דיונים ומציגים את הדברים, ובהחלט השאלה שנשאלה כאן, להציג את הנתונים, אני חושב שזה צריך להיות אינטרס של העירייה, יושב כאן גם מהנדס העיר וחברי מועצה, להציג בפניהם, אין מה להסתיר. ובדרך הזו אתם זוכים לתמיכה של התושבים, גם אם לפעמים הם נאלצים לחרוק שיניים על דברים שהם לא מסכימים. אנחנו לא נמצאים בעולם, באיזושהי אידליה שבה אנחנו יכולים לספק את הרצונות של כולם, או שאנחנו מרוצים מכל מה שקורה מסביבנו. חשוב גם שהתושבים יבינו שהם אכן מצליחים להשפיע. ואני חושב כאן באמת הארגון שמארגן את הנושא, וכמובן בראש ובראשונה העירייה, להביא לידי את התושבים. שתושבים שהביאו דעתם בתחום כזה וכזה, קרה כך וכך. אני חושב שזה דבר חשוב, ולא כקישוט של משהו, אלא כמשהו אמיתי וכן. אני חושב גם שצריכים להתאים את התהליך והשיטה לתושבים. בגלל שראיתי באיזושהי רשות מסוימת שניסו ליצור את התהליך הזה, והם כשלו שם. הם דיברו באיזושהי שפה מסוימת, בשפה מאוד גבוהה, ואנשים לא הבינו אותם בדיוק. זה גרם לניקור, גרם למשהו, תהליך הפוך לצורך העניין. כך שאם מקיימים את התהליך הזה, אז לעשות אותו בצורה הטובה, שזה יצליח וכל אחד יצא עם תחושה שהוא ישתתף, אם זה כאן או בשולחנות העגולים, בכל מקום אחר, צא בתחושה ששמעו אותו, דבריו נשמעו ומשהו קרה. יכול להיות משהו קטן, משהו קרה וזה משהו שחייבים להביא. אני חושב שחשוב מאוד לתת לאותן בעיות שישנם לנסות למצוא פתרונות. ואני אומר לכם, מניסיוני של עשרות שנים, אפשר למצוא במקצועיות פתרונות. לפעמים אותו אחד שמכין את התוכנית, הייתי אומר לאנשים במליצה, הם היו מתאהבים בתוכנית הזאת. אדריכל מכין איזושהי תוכנית, הייתי אומר, אל תפתחו רגשות לתוכנית. התוכנית זה סרטוט שצריך לתת מענה לצרכים של התושבים. תוכנית זה משהו שיוצר שינוי. ושינוי מטבע הדברים גורם לאיזשהם חששות ובצדק רב, ואנשים רוצים להיות בטוחים שהשינוי הזה, א', לא יפגע בהם, אף אחד לא רוצה להיפגע, זה תכונה טבעית, וגם אם נוצר מצב שהוא צריך להיפגע, הוא רוצה להיות משוכנע במעט האחוזים שהפגיעה היא מינימלית, ואלה שמה אכן עשו את כל מה שניתן כדי שרמת הפגיעה תהיה מינימלית. חשוב גם, הייתי אומר, לתת מעמד שווה לכל אחד. וגם כאן, מניסיון של מקום מסוים, היו אנשים מסוימים שחומרים, זכו ליחס מועדף. קולם נשמע בעוצמה יותר גדולה, מכל מיני סיבות. וכאן צריכים לתת את היחס ולהפעיל את החוכמת הניהול באופן שמקשיבים לאנשים, באופן אגון, ישר, ממקום טוב, מיושרה מקצועית, יושרה אישית, וכמובן עם התייחסות לכל אחד באופן שווה. אני חושב שחשוב למנות בעירייה
וזה תהליך שילך ויקרה, מישהו שמרכז את הטיפול בנושאים האלה. בגלל שאנשים שעוסקים בנושא הם עסוקים מעל הראש בעבודה, וממה שהסתכלתי, העיר הרצליה התפתחה מאוד ונמצאת בתנופת פיתוח מאוד מאוד גדולה, ואין ספק שהאנשים שעוסקים בפעילות היומיומית בנושא הזה, הם, יהיה להם קשה אולי, וטוב יהיה שיהיה מישהו שמרכז את הנושא. אני יודע שנפתח גם קורס היום, נפתח קורסים לנושא של שיתוף הציבור, וחשוב מאוד שבכל הרשויות המקומיות אני מדבר, יהיה מישהו שמטפל בסוגיה הזו, בגלל שזה נושא שהולך וצובר תאוצה. זה לא רק בתוכנית מתאר כזו או אחרת, לעתים גם בתוכניות אחרות יכולים להגיע למקום שבו ישנן השלכות והשפעות בתחום הזה. כמובן שראוי להקים ולקבוע מנגנוני בקרה שבודקים את התהליך, עושים פסק זמן, הפקת לקחים מה שאנחנו נוהגים, כדי להבטיח שני דברים. א', את תקינות התהליך, שהתהליך באמת מתקיים כמו שצריך, והדבר השני כמובן נותן מענה לכל ההיבטים הערכיים שציינתי בהיבט של התחושה של הציבור, שמתקיים דו שיח אמיתי בין העירייה לבין התושבים, מתוך רצון כן ואמיתי לשמוע, להקשיב, לשנות ולתקן מה שצריך לתקן, והדברים האלה מאוד חשובים. בתוך כך כמובן צריכים לקבוע מסגרת מוסכמת של התהליך, בגלל שזה משהו שיכול להיות אינסופי. בית המשפט נוהג להשתמש במונח סופיות הדיון. זאת אומרת, יש איזשהו שלב שאתה צריך לסיים משהו כדי שהמערכת תדע איך להתנהל. זה לא משהו אינסופי. והדבר הזה יכול להתבצע כמובן על ידי הכנת תוכנית עבודה מסודרת, שבה קובעים את הכללים, קובעים את הלוחות זמנים, ובתוך כך כמובן ישנה חשיבות גם להדריך ולכוון את כל הגורמים שמתעסקים בנושא. זאת אומרת שהם ידעו שלא ייווצר מצב שיהיו קולות שונים בהיבט של הטיפול, בהיבט של ההתייחסות, בהיבט של הבנת המושגים. ישנם מושגים מסוימים שהייתי אומר גם אנשי מקצוע לפעמים טועים בהם, כל שכן מי שזה לא עולמו ומי שלא עוסק בתחום, ולכן חשוב מאוד להדריך את האנשים כדי שהם בעצמם ידעו. בכל מה שקשור לפן הניהולי, כמובן יש את ההיבט הניהולי ארגוני, יש שיטות שונות ומגוונות איך ליצור את השיתוף של הציבור. ואני מדגיש, לא כדי לצאת לידי חובה לסוון וי שעשינו משהו, אלא לעשות משהו אמיתי, משהו אמיתי וכן, וזה כמובן אפשר לעשות דרך כנסים, מפגשים, פגישות כאלה ואחרות, שולחנות עגולים כפי ששמענו כאן, פרסומים, כל אותם אמצעים שבעידן שלנו האמצעים הטכנולוגיים הם מדהימים במובן הזה שנותנים לנו מרחב עצום של יכולת תקשורת, התקשורת החברתית וכו', כדי שהציבור אכן ידע. אין ספק גם שהתוכנית הזאת צריכה להתאים, תוכנית העבודה צריכה להתאים לאותה תוכנית. אם זה פרויקט פינוי בינוי, הדברים הם שונים, ואם זה התחדשות עירונית זה משהו שונה, ואם זה תמ"א 38 שנותן מענה לדבר מסוים, ואם זה תוכנית מתאר כמובן, כל אותם נושאים כמובן הם יוצרים תשתית קצת שונה לצורך ומשפיעים על השיטה, משפיעים על התהליך עצמו עם כל מה שמשתמע מכך. כמובן בתוך כך אנחנו חייבים גם לצד הרצון שלנו לשתף, לצד הרצון שלנו לתת לכל אחד שידבר וישמע ויאמר את דברו וכולי, כל אותם דברים שאמרתי, אנחנו צריכים למנוע ניצול ציני
של כל מיני אינטרסנטים בתוך המערכת הזאת. שלא ייווצר מצב שדרך זה שעושים שיתוף ציבור, אנשים ינצלו את המערכת, בגלל שבתוך המערכת הזו, כמובן, כדי שתבינו, ישנם הרבה מאוד שחקנים. יש את התושבים, יש את העירייה, יש את היזמים, יש את המדינה בצד שרוצה כל מיני דברים, שלא תמיד זה תואם עם הרצונות של העירייה וזה בסדר. זה לא מוסדות שלטון אמנם, אבל עם אינטרסים שונים. המדינה רוצה יחידות דיור קטנות כדי לתת פתרונות מסוימים, העירייה רוצה יחידות דיור גדולות כדי שיביאו לשם אוכלוסייה סוציו-אקונומית גבוהה. המדינה רוצה תשתיות במקום מסוים, העירייה לא רוצה, כמובן, בצדק. והמתחים האלה שקיימים, כמובן, הם סבירים, וזה חלק מהמשחק הדמוקרטי. אנחנו גאים שאנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אבל אני אומר, באותה נשימה, אסור לתת לבעלי אינטרסים כלכליים, חברתיים, פוליטיים, יכולים להיות גם מסוג אחר, לנצל את התהליך הזה כדי להשיג רווחים שטובת כלל הציבור היא לא שם. וכשאנחנו מדברים על טובת כלל הציבור, הכוונה היא באמת להגיע למקום שכלל התושבים בעיר הרצליה ייהנו מאותן החלטות שמתקבלות בתוכנית המתאר ובתוכניות אחרות, אם זה בדיור, אם זה בתשתיות, אם זה בתחומים אחרים. בהקשר הזה, אני הייתי רוצה לסכם את דבריי בכמה דגשים. דבר ראשון, אנחנו עדים למציאות מסוימת שאנחנו חיים בה היום, שחלק מבינים שהיא לא כל כך טובה. המציאות שבה הווייז אומר 9 קילומטרים והזמן 50 דקות, זה לא נורמלי. זה מצב לא נורמלי. ואסור לנו להגיע לשם. בגלל שהנזק שנגרם הוא בהרבה מאוד תחומים. זה לא רק אובדן זמן עבודה, אובדן דלק, זיהום אוויר. זה העצבים שאנשים מקבלים באותה זמן המתנה, הכעס וכל הדברים על המרירות, אותם דברים שאחר כך מגיעים למקומות אחרים, שלא המקום כאן להרחיב, אבל כל אחד יכול להבין זאת. אני חושב שהדברים האלה מחייבים אותנו לזהירות רבה, במיוחד במציאות שבה אנחנו חיים היום, שממקום של חוסר תכנון כמעט במשך שנים, או תכנון מועט, שהיה לתכנון מואץ מאוד, גם ברמת המדינה, גם ברמת הרשויות, בהיקפים מאוד מאוד גדולים, שיש להם ברמה הבסיסית הצדקה. בגלל שאם היום אנחנו במדינה, יש לנו 8.5 מיליון, ומדברים על סדר גודל של עוד איזה 20 שנים, 25 שנים, אנחנו מכפילים את עצמנו, האנשים האלה צריכים לגור באיזשהו מקום, האנשים צריכים לחיות באיזשהו מקום, אנשים צריכים לנסוע, אנשים צריכים לעבוד באיזשהו מקום, כל אותם דברים צריכים לקבל תשובות, אבל כמובן, התשובות האלה התכנוניות צריכות להיות ממקום של שכל ישר, ולא תמיד כדי לבנות משהו חדש חייבים להרוס. לפעמים כן, לפעמים, אבל לא תמיד. לא תמיד צריך להרוס משהו כדי לבנות משהו חדש, ולא תמיד הצורך לתת מענה לאותם תושבים שהגיעו, הצורך הזה שהוא חיוני לכולנו וכולנו רוצים בזה, ולזה הילדים שלנו, נכדים וכו', מצדיק פעולות מסוימות שהיה אפשר להימנע מהם. וזה כל ההיגיון מאחורי התכנון, שכפי שאמרתי, אני מקווה מאוד שיותר ויותר הפן המקצועי ייכנס לשם וייתן מענה לאותם צרכים שישנם. אני הייתי בסוגיה הזו משתמש באמירה מפורסמת של אלברט איינשטיין, שכולנו יודעים שהיה אדם חכם מאוד, שהוא אמר דבר אחד בהקשרים אחרים, אבל אני אוהב להשתמש בהם גם בהקשר הזה, אתה לא יכול להמשיך ולעשות בדיוק אותו דבר
ולצפות לתוצאות אחרות. זאת אומרת, אם אנחנו נמצאים היום במקום מסוים שבו כולנו סובלים מאותם תחלואי תכנון מלפני הרבה מאוד שנים, אנחנו צריכים לעשות משהו שונה. ושיתוף הציבור, השתתפות הציבור, לדעתי, זה אחד השינויים המרעננים והחשובים ביותר שישנם בתוך התהליך הזה, כדי שנגיע לתוצאות אחרות, לצד פעולות אחרות שנעשות. והתהליכי התכנון, הם הולכים ונעים יותר ויותר קשים, בגלל שהאדמה, השטח, הקרקע הוא מוגבל, המדינה שלנו קטנה, אני לא צופה שהמדינה שלנו תגדל בשטח שלה בשנים הקרובות, לא נראה. ובסוף מגיעים אלינו אנשים, אנשים נולדים וצריך לתת להם פתרונות, רק שנעשה את זה בצורה חכמה. לסיכום הדברים שלי, חשוב שנבין שתוכנית סטטוטורית בכל רמה שהיא, ובוודאי תוכנית מתאר לעיר, היא תוכנית בעלת משמעויות כבדות, וראוי שהמוסדות התכנון לא רק שיבצעו את הפעולה הזו של שיתוף והשתתפות הציבור, אלא יעודדו את זה, לעודד את זה כדי שהציבור יגיד את דברו. ואני חושב זה גם תחושה טובה בסך הכל האנשים, גורמי המקצוע בוודאי, אף אחד לא רוצה לעשות משהו רע, הוא מנסה לעשות את הטוב שהוא יודע. ובמסגרת הזו אני חושב שכשהציבור בא, לא בהקשר של חוכמת ההמונים במקרה הזה, אלא בזה שבאמת אותו אנשים מהשכונה או מהאזור או מהמקום באים ואומרים את דעתם, הם יכולים לפתוח את הראש ולבצע את אותם פעולות שדיברתי, ואיש המקצוע יכול להרגיש עם עצמו טוב, אותו דבר גם נבחר הציבור ירגיש עם הטוב, ובסך הכל כולם יכולים לצאת נשכרים. אני מאוד מאוד מקווה שהמגמה הזאת יימשך, ובפעם הבאה מספר האנשים שישתתפו בתהליכים האלה יהיה הרבה יותר גדול. אני מקווה מאוד שנראה בעוד כמה זמן ברשויות מקומיות עובד, יכול להיות שבהתחלה זה יהיה נוסף על תפקידו, אבל עובד שמטפל בנושא הזה. אני מקווה מאוד שרמת המקצועיות של האנשים תגדל, בגלל שאני אומר לכם מניסיוני, היו מגיעים גם תוכניות ברמות מסוימות שהיו בעייתיות, בעייתיות מאוד, והם צריכים לתקן אותם. ואני אומר, לא צריכים להיבעל מהנושא הזה של התיקון. אני בתפיסת עולמי, אני כל הזמן לוקח את הדוגמה של בתי המשפט. בית משפט שלום יושב, דן בתיק, שופט רציני, מכבד את עצמו, או בית משפט מחוזי, מקבל החלטה. עם אותן עובדות, בית משפט עליון או בגת, אומר, טעה בית משפט כמה, מבטל את ההחלטה שלו, ולא ראיתי אף שופט התפטר בגלל ששינו את ההחלטה שלו. ראה את זה כדבר טבעי. לכן אני אומר, אם אתה מקבל החלטה ומישהו בא ואומר לך, סליחה, אני נותן אמון מלא ביושרה המקצועית שלך, רק תסתכל, אולי הנתון הזה לא היה לנגד עיניך, אולי צריך לעשות ככה, אולי דבר אחר, אני לא חושב שמישהו צריך לראות את זה באופן שונה מכך שבסך הכל לתקן דברים או לטעות לפעמים או לא להסתכל בצורה נכונה על כל הדברים, זה גם מישהו אומר טבע אנושי שאפשר בהחלט לתקן, ואף אחד לא צריך להיעלב מהתהליך הזה, אלא בדיוק להפך. אני חושב גם שאותו עיקרון שאמרתי לכם, לפעול בדרך שמונעת בעיות, ושיתוף הציבור ושותפות הציבור בתהליך התכנוני זה משהו שמונע בעיות, זה משהו שמונע את אותם קשיים, וזו הדרך הניהולית הנכונה והחשובה שיכולה להיות. כבר בתי משפט, אני רוצה לומר לכם, בית משפט באחד מהחלטות הבג"ץ אמר בצורה מפורשת, התהליך התכנוני הוא כבר הרבה מעבר לתכנון של הקרקע. אני אומר לכם כמעט בציטוט
מהחלטת בגץ. זה משהו שצריך לתת מענה להיבטים חברתיים, היבטים כלכליים, היבטים שקשורים למקומות תעסוקה, וטובת הציבור שחי באותו מקום צריך להיות לנגד העיני אנשים. זאת אומרת, אלה החלטות של בגץ שבא וכשדן באותם מקרים, למרות שבגץ תמיד נוהג לומר, וגם בתי המשפט, שהם לא נמצאים במקום כדי לקבל החלטות במקום מוסדות התכנון. אלא אם כן נפל פגם תכנוני מהותי, או שבתהליך התכנוני, או פגם מהותי בסמכות או דברים מהסוג הזה, משפטי. אבל בית משפט בדרך כלל לא נוהג להתערב בהחלטות, אבל הוא נותן כיוונים מסוימים. בגלל שהתשתית החוקית והנורמטיבית שלנו זה החוק ופסיקות בתי משפט. זה בעצם מה שיוצר לנו את התשתית החוקית והנורמטיבית במערכת הזאת. כלומר, הייתי אומר לעירייה כאן במקרה הזה, לראות את שיתוף הציבור בתהליך התכנוני כחלק מובנה ואינטגרלי, וממקום של הכרה בחשיבות של שיתוף הציבור, מתוך רצון להשיג, כפי שאמרתי, את כל ההיבטים הערכיים, את ההיבטים המקצועיים. זה אינטרס של כולם, וכולם יוצאים בסופו של יום נזכרים מהתהליך הזה. כל מה שנותר לי זה להגיד שאני מאחל לכם, כמובן, לעירייה, לתושבים, שיהיה לכם תהליך טוב, נכון, בפעילות שמבוצעת כאן. אני מברך אתכם על כך שבאתם לכאן לשמוע את הדברים. בהחלט, אני מסיים, בהחלט. ובהחלט בסוגיה הזו אני אעבור אליכם ממקום שרצון שתעשו את זה בצורה הטובה ביותר, כדי שההחלטות התכנוניות באמת יבטאו עד כמה שניתן את הרצונות, את הצרכים, כדי שהחיים כאן יהיו טובים יותר לכולם. אלה דבריי, אם אתם רוצים לשאול. כן. תודה רבה. כן, גברתי. אני לא שומע, בבקשה. א', אני אומר, כל אזרח שחושב שמשהו לא תקין נעשה, או משהו שפוגע בו באופן, זכותו לפנות בנושא, והגורמים בעירייה צריכים לפעול בהתאם לסמכותם. אם תוכנית אושרה, יש מבחינת החוק, כדי שתביני, תוכנית סטטוטורית שאושרה במונחים המשפטיים של מדינת ישראל, זה נקרא דבר חקיקה, הם קוראים לזה. עכשיו, זה לא שזה קדוש, גם חקיקה משנים. אבל במקרה הזה צריכים כאן יותר, הייתי אומר, יותר נכונות והבנה של אותו קבלן ואותו גורם בעירייה שמטפל בנושא, כדי לנסות ולסייע. אם הדבר אפשרי לבצע את זה, אז בהחלט צריך לסייע לה. כן, בבקשה, גברתי. שיקיימו את מה שאפילו את ההצהרות
חושב שציינתי בדבריי שלצערנו הרב, הנושא הזה של חוסר האמון הוא קיים אצלנו, לא רק לרמה המקומית, גם לרמות אחרות, אבל יושב כאן מהנדס העיר, שהוא איש מקצוע, שמע את הדברים, אני חושב שהדברים שלי היו מאוד מאוד ברורים, וכל אחד מכם ששומע יודע שיש כאן אנשים משכילים שיכולים לבדוק את הדברים האלה. אני לא חושב שבתהליך כזה, כשעושים את הפעולות האלה, אפשר להסתיר מידע במציאות שאנחנו חיים בה, בעולם שאנחנו חיים בו היום, עם כל התקשורת והטכנולוגיה שישנם. וכפי שאמרתי, הזמן יאמר את שלו. עד בסוף כל אחד יבוא ויראה מה הבקשות שהיו, וברור שהעירייה תצטרך לבוא ולומר איזה בקשות קיבלה, מה לא קיבלה, ואם לא קיבלה, למה לא קיבלה. וכפי שאמרתי, יש לכם מערכת הנדסה מקצועית, מוכרת כמקצועית, וגם הוועדה המקומית מוכרת כוועדה מקצועית, ואין סיבה שלא ידעו לתת את התשובות לשאלות האלה, ואני מאוד מאוד מקווה, אני חושב שיותר ברור ממה שאמרתי, קשה לומר, שהדברים, ואני מאמין שהדברים יעשו את זה יעשו בצורה הנכונה. כן, בבקשה, אדוני. אני חושב שאתה נגעת בכל הנקודות האפשריות, שבאמת, אני לא חושב שיחסת שום דבר, אבל כשהן לא מתקיימות, אז יש בעיה. כל מה שאמרת זה דבר שצריך להתקיים. רק בעיריית הרצליה אין חד משמעי קיום לדברים האלה. והוכחה לזה, היה שיתופי ציבור בכל מיני מקומות בעיר. ובאחד המקומות רשמו ואמרו, אין שום בעיה, אין שום בעיה, אנחנו מאכלים את כל מה שאמרתם, וכתוצאה מזה אנחנו עמלים עכשיו, להתחשב בדעה שלכם. אבל מה קרה? חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, ללא כל ספק, שזה עבודה שמשקיעה ומצריכה הרבה זמן. אבל אם אין שינוי, ואין רצון, ואין את ההבנה, נוצר האי אמון של התושבים במערכת. אם זה במערכת ההנדסה, אם זה בעירייה, בראש העיר, שעומד בראשה, ואז התושבים מתכנסים בעצמם ומתאינים את עצמם עם עוצמות שליליות, ואחר כך גם כשאתה רוצה אפילו לנסות ולפתח אותם מחשבתית, קשה לך, למה הם ננהלו כבר בפנים. העירייה הזאת לא נותנת חד משמעית שיתוף ציבור אמיתי. אין רצון כזה, חד משמעית. לא ראיתי, ואני הולך לכל השיתופי ציבור. אני מדגיש חד משמעית, הם חייבים לפתוח את הקופסה ולתת את ההבנה הזאת שהתושב הוא בעל הנכס והוא המילה האחרונה. זה שעושים מחטפים, עושים. אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות בעיר. אתה אומר, רגע, איך, זה יש היום את התקשורת, נכון, זה בא כדה פקטו, זה בא עובדתי, לאחר מעשה, לאחר הגשה. הדברים האלה לא יכולים להתקיים. היום אנשים מסתכלים קצת בצורה יותר רחבה. הרבה אנשים מבינים שהשתיקה יצרה לגיטימציה לעירייה לעשות אשר עולה ברוחה. ואנחנו רואים את זה בהרבה מקומות. יש בעיה שצריך לשמוע. אני לא יודע מה קורה בעיר. אני באתי לכאן בפן המקצועי. לא, אני חושב שאתה צריך לתת הרצאה לראש העיר. אתה צריך לתת את ההרצאה הזאת לראש העיר. אני אשמח לך שראש העיר ישמע את הדברים האלה. זה בעיה שלו. למה אם הוא לא ישמע את הדברים האלה, אנחנו לא ניתן את זה. הוא לא מראה לי את הפרוטוקול שמהנדס העיר שיושב פה, שייתן לך דין וחשבון. הוא אמר שהוא מעוניין לשמוע. הוא לא שומע. הוא לא שומע, חד משמעית. זה שהוא יציג את הנוכחות שלו, או צוות מהנדסה שמציבים את הנוכחות שלהם, אבל הם לא שומעים. הם לא שומעים את הציבור. אני מאוד מכבד אותך. אבל אני בלי מיקרופון, אז אני נותן לך שהאדון ישמע אותי. אני שמעתי אותך, אדוני, אבל אני אומר, אני באתי לכאן, באמת פתחתי את הדברים כמטרה
לתת לכם הידע המקצועי שלי בדברים גם. שמע אותם כאן אנשים בעירייה, גם הגורמים המקצועיים, גם האחרים שמעו את הדברים, והדברים יגיעו לאוזניים של מי שצריך, ואני מאמין, רוצה להאמין ומאמין שהדברים האלה יקבלו שינוי, אבל הבן אדם שם מצביע עם הלבן כבר הרבה זמן. בבקשה. כן, אדוני. בהתחלה, בפרוגרמה ההתחלתית, בחשיבה ההתחלתית, כי אחר כך זה כבר מורחב. הבסיס כבר לא קיים לגבי אותו ציבור. דבר נוסף, ציינת את המילה כל הזמן, שיתוף, שיתוף, השתתפות. פעם אחת ציינת שותפות. אנחנו מדברים על שותפות. ניתנה כמה פעמים וכמה הרצאות פה שעברו. ביקשתי שישנו את זה. דיברנו על תיקונים, לצערי הרב, עד הרגע הזה זה לא התקבל. זה לא סמנטי, זה משמעותי. אני מסכים איתך. אני יכול? זה דבר אחד. דבר נוסף, דיברתי על ההתחלה, אני עכשיו מדבר איתך על הסוף. מתי, איפה הציבור בסוף בא לידי ביטוי בתהליך? כי הבנתי בהצגות שנתנו לנו, שאחרי שולחנות הארגונים וכל ההערות, יושבים אנשי המקצוע ומסכמים את מה שהם מסכמים, מבלי שהציבור או נציגיו שהיו שותפים בשולחנות האחרונים, יהיו נוכחים ויהיו רואים את כל הדברים. תראה, כמה דברים, שאלת על זה כמה שאלות למעשה בדברים שלך. דבר ראשון, ברור שטוב יהיה ככל שניתן, לא תמיד זה ניתן, שהתהליך יתחיל הכי מוקדם שרק ניתן, התהליך. אבל זה תלוי איזה תוכנית גם. בגלל שהיום הוראות החוק אומרות בעצם נתון מסוים, ואנחנו מבחינה הזו נאמנים לחוק לצורך העניין יכולים להיות, והחוק בא ואומר שגורמי המקצוע של הראשון יושבים מתכננים. זאת אומרת, מה אתה רוצה שיבואו, יציגו לציבור שחלקו הגדול לא מכיר את המערכת הזאת, לפני שישנה איזושהי תוכנית מסוימת בסיסית שאפשר יהיה להציג בפניו. הלא, גם כשמגבשים את התוכנית בין גורמי המקצוע כדי שתבין, ישנם שם, אני קראתי לזה פעם, על שולחן של מוסד התכנון, זה זירת התגוששות בין אינטרסים שונים. ואני מדבר במובן החיובי של המילה. לא מדבר בכלל על דברים אחרים, שאינטרסים מנוגדים במובן הזה, שאחד חשוב לו מאוד מאוד הנושא של החינוך, והשני חשוב לו שלא יהיה פקקים, והשלישי חשוב לו... וזה בדיוק שצריכים למצוא את האיזון בין הצרכים השונים. אז לשאלה שלך, כמובן, כמה שיותר מוקדם זה עדיף, אבל לא תמיד זה ניתן, בגלל שאתה צריך ליצור בסוף איזשהו מוצר מסוים שיבוא יגידו לך. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, כשאתה בא ואומר, הציבור יהיה חלק מהתהליך. זה לפעמים יותר איזושהי בעייתיות מסוימת. בגלל שכשאתה אומר ציבור, בסוף כמה אנשים מגיעים לשם, ואם יש לנו ב-X עשרות אלפי אנשים בעיר מסוימת, ובסוף שלושה, ארבעה מתמידים ובאים לאותן ישיבות וכו', האם הם אנשים שמייצגים את הציבור, כן או לא? אלה שאלות, אני לא רוצה להיכנס לזה, בגלל זו הרצאה אחרת לגמרי, אבל אני מקווה שאתה מתחיל להבין את הדילמה הערכית שקיימת כאן, שהסוגיה הזו עולה, לא אצלנו אני מדבר, מדבר במדינות אחרות בעולם. כשמתחילים לשאול, אנחנו רוצים את שיתוף הציבור, אבל מגיעים קבוצה מאוד קטנה וכל הזמן מגיעים לשם. עד כמה הם מייצגים את הציבור, עד כמה אני צריך לענות לבקשות שלהם מבחינת הבנה מקצועית וכו'. אלה שאלות שעולות, אבל התהליך שאני בא ואומר, ואמרתי את הדברים, התהליך שקורה בחברה הישראלית הוא תהליך מבורך, אנחנו צריכים לעכל אותו. מוסדות התכנון עדיין לא יודעים לעכל, ואתה שואל שאלות שבסוף נגיע אליהן, אבל לא יודעים עוד לעכל את הדבר הזה, בגלל שעד לא מזמן הציבור היה בא, אחרי שהתוכנית אושרה להפקדה, מפרסמים באיזשהו עיתון שצריך משקפת גדולה כדי לקרוא את המודעה שם בכלל, לאלה שבכלל גם מסתכלים על זה, ולהבין, לא מסוגלים לקרוא את זה, והיום רשויות החוק עובר לפרסם בשני עיתונים, אז הייתה איזו רשות במגזר הערבי שפרסמה במודיע, מי בדיוק מהתושבים שלה יקרא שם. זאת אומרת,
אתה, החוק, אתה מקיים את החוק. מה שחשוב להבין, שמה שקורה כאן, מה שקורה כאן אצלכם, זה משהו מבורך, זה משהו שאנחנו נמצאים בתחילתו של התהליך. המערכת מנסה להקל את זה, ואני מכיר מקרוב את כל המוסדות האלה ואת הרשויות המקומיות, ובסוף יגיעו לאותם דברים שאתה מכוון אליהם, אבל זה ייקח קצת זמן. לגבי הסוף כאן, אין לי צל של ספק שאנשים כאן, אני שם לב לשאלות שנשאלות ולערנות של האנשים ולאכפתיות ממקום אמיתי. אני לא מדבר על היבטים אחרים, אני מדבר בפן המקצועי, שאנשים באים ואומרים, אני רוצה שכשאני יוצא מהבית יהיה לי קצת ירוק, אני רוצה שהנסיעה שלי לא יהיו לי פקקים, אני רוצה שתהיה חניה נורמלית, אני רוצה גם לראות את השמש, אני רוצה... אלה דברים לגיטימיים, נכונים וצודקים. והדברים האלה תוכלו בסוף לבדוק. בסוף אתה, יש לנו תוכנית מסוימת עלו שאושרה, הופקדה וכו'. בסוף רואים תוצאה מסוימת. יושב כאן מהנדס העיר, איש מקצוע עם האנשים שלא, ויצטרכו לבוא להגיד איזה שינויים נעשו, איזה שינויים לא נעשו, למה לא נעשו, וכל אחד יוכל לראות את הדברים האלה. ככה אני מאמין, ככה צריך להיות. לכן גם הדברים שאתה אומר, אתה בסוף תוכל לבדוק את הדברים האלה. אני מציע רק לא להסתכל על העבר, על העבר אנחנו צריכים להסתכל, אבל להסתכל יותר על העתיד, וקורה איזשהו תהליך כאן, בואו ננסה לראות מה עושים, איך עושים. כן, בבקשה, אדוני, אתה מצביע הרבה זמן. אני חושב שדווקא בקדנציה הזאת יש הרבה יותר שווה שיתוף של הציבור מאשר בקדנציות הקודמות, כן? וחבל לי שככה מתנפלים על ראש העיר, ואני רוצה להגיד שדווקא בגלל זה הייתי מאוד רוצה שתשמיע את אותה הרצאה לכל מועצת העיר, כן? במלואם. כי הכל, אני מאמין שזה נעשה מרצון טוב, כמו שאתה אומר, אין שום סיבה להזיק לאף אחד, אבל רצוי שיצטיידו בכלים הנכונים שאתה מכיר. תודה רבה. כן, עכשיו. דיברת על הפעם המלטית, לא מסתכל כל כך על העבר, מסתכל על העתיד, ואני חושב שקצת קשה לנו להסתכל רק על העתיד. אנחנו מסתכלים על העבר, אנחנו זוכרים שהקמנו תוכנית מתאר שהופקדה בוועדה המחוזית, אנחנו יודעים שבעקבות מחאה ציבורית, התוכנית הזאת, רק בעקבות המחאה הציבורית, התוכנית הזאת חזרה חזרה לתיקונים. אנחנו רואים עכשיו את התהליך שקורה פה, אנחנו מקווים שהוא כנה ואמיתי. ותוך כדי הסיפור הזה שמתרחש פה, התהליך של השיתוף ציבור והתוכנית מתחת לחצון להיות חופש איפשהו ולא להיות מקודמת, מקודמים פה פרויקטים בעיר. וחלקם הם גרנדיוזיים, מדובר ליד התשעה, מדובר בצפון הרצליה, הפרויקטים האלה הם מישהו ממשיך לעבוד עליהם איפשהו שם ברקע, והם פרויקטים שאי אפשר להתייחס אליהם במנותק מתוכנית המתאר. לא יגיד למי שימשיכו לקדם את הפרויקטים האלה, לשלוח קול קורא ליד התשעה, שזה ממש פרויקט גרנדיוזי חללי, אי אפשר להמשיך לקדם אותם תחת המצב הזה שיש תוכנית מתאר כרגע, שדנים בה ומשנים אותה. אני לא משווים איך הדבר הזה מתיישב עם התהליך. א', אם ישנן תוכניות מסוימות שהן נמצאות בתהליך מסוים והן חלק אינטגרלי מתוכנית המתאר או בעלות משמעות מסוימת, צריך, זו שאלה שצריך לבחון אותה נקודתית. אבל בהחלט צריך לפנות, אני לא אומר רק, אסור שיווצר גם מצב, אני לא חושב שזה האינטרס הציבורי בסופו של יום, שמקפיאים את המערכות. כשעושים שיתוף ציבור, אנחנו רוצים להגיע למקום שבו הציבור משתתף, השתתפות הציבור יותר נכון, ואמרתי שצריך לשנות את המילה הזו, השתתפות הציבור בתהליך התכנוני, וזה בהחלט נכון והערה נכונה. אין כאן כוונה להקפיא כל המערכות. ברור שצריך להיות כאן, אני לא מכיר, לא יודע את הרזולוציות של החלטות כאלה ואחרות, ובאתי לכאן באמת כדי לתת לכם ניסיוני את הידע מהזווית שאני מסתכל עליה. ככה אני הייתי רוצה לראות את השיתוף הציבור, ככה הייתי רוצה לראות את ההתנהלות של העירייה, ככה הייתי רוצה לראות את ההתנהלות של המערכות שמטפלות בנושא הזה, בגלל שכפי שאמרתי, להבנתי יש לזה משמעויות רחבות מאוד, הרבה מעבר לאיפה יהיה הפארק ואיפה יהיה זה. יש כאן היבטים ערכיים בעלי משמעות.
ואני חושב ששאלות כאלה בהחלט אפשר להפנות אותן, ואני מצפה מהעירייה, ויושב לי שאמרתי כמה פעמים מהנדס העיר יושב כאן, לתת תשובה. יכולים להגיד לך, תשמע, הנושא הזה אין לו קשר כרגע לתוכנית המתאר, בגלל שזו תוכנית כבר שאושרה, תוכנית, תלוי מה המצב הסטטוטורי של התוכנית הזו ומה קרה שם, אבל זה באמת שאלות ברמה הנקודתית שהייתי ממליץ לשאול ולקבל תשובה. אבל אף אחד לא נותן תשובות לזה, לא נותנים תשובות, זה הבעיה. בגלל שהפרק לא קשה לנושא של האמינות, אינטגריטי, יושבים בפאנל הזה דרג מקצועי. הדרג המקצועי הזה, בהצגת תוכנית של פינוי בינוי לשכונה שלמה, אמר במילים האלו, אתם לא חייבים לחזור לפה אחרי הפינוי. יושב נבחר ציבור כראש העיר, יושבים חלק ממועצת העיר ולא רוצים את פיהם. איך אתה רוצה שייווצר אמון לתהליך הזה אחר כך? לא יכול להיווצר. אני חבר בוועדת המשנה לתכנון ובנייה, ומה שאמרת לא נכון. נכון מאוד. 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 נכון סליחה, אדוני. אנחנו לא נמצאים כאן בשאלות ותשובות מול העירייה. אני לא תושב העיר הרצליה. אני באתי לכאן, כפי שאמרתי, מטרה מסוימת, ואני מבקש לכבד את ההיבט שאני בא לכאן מהפן המקצועי כדי לתת לכם את הידע שלי, לעזור לכם ככל שניתן, ואני מדגיש שהדברים האלה נשמעים ויושמעו אצל מי שצריך יותר. אתה מאוד מקצועי, בעיה שאין מוזג לשבת. אתה מאוד מקצועי, אתה נוגע בכל הנקודות החשובות ביותר. אבל אני לא באתי. אין מוזג לשבת. אין מוזג לשבת. אלה כל ההנהלה שעושים שם בשורה הראשונה שהתחילו להתנהל מול התושבים. אנחנו בעלי הנכסים. גברתי, אני מבקש, בואו, ישנם עוד שתי שאלות, ואני רוצה לסיים כבר שאני. תודה רבה לדברך. רציתי לשאול, האם לוועדה המחוזית יש כלים או סמכות להחלטות של מועצת עיר או ועדת תכנון? לא, לגבי סימון נכסים לשימוש. לגבי סימון נכסים לשימוש. לוועדה המחוזית בהחלט יש סמכויות על ההחלטות שמתקבלות בוועדה המקומית. תלוי איזה ועדה מקומית. ישנם היום סוגים שונים של ועדות מקומיות. בגלל שישנן ועדות מקומיות עם סמכויות מסוימות, אבל בהחלט, אמרתי באחד המאפיינים, אנחנו נמצאים בהיררכיה תכנונית, ולוועדה המחוזית יש סמכויות מעל הוועדה המקומית. לנושא הספציפי של שימור, סימון נכסים לשימור, מבנים לשימור. כן, לא צריך, אני לא רואה בזה, ועדה מחוזית בהחלט יש לנו מה בנושאים האלה. כן, יש לה מה לומר. כן, בבקשה. יש לי שאלה נוספת. כן, רק שאלה מקצועית, גברתי. כן. עיריית הרצליה חתמה חוזה עם היזמים. אני שמי סוזי ואני יוזמת את המאבק ביד התשעה. העירייה חתמה חוזה עם היזמים. עד לרגע זה, במשך 4.5 חודשים, אנחנו מבקשים לראות את החוזה חתום. מה העירייה חתמה עם היזמים והיא מסרבת להציג לנו את החוזה. ביקשנו לראות פרוטוקולים של ישיבות שנערכו בנושא יד התשעה עד לרגע זה. מסרבת להציג לנו. כל עוד היא לא תציג את הדברים, אנחנו לא נתקדם בפרויקט, אנחנו נשים להם מקל בגלגלים. אנחנו רוצים שקיפות, מידע מלאה. אין לנו אמון בכלל בעירייה. אין לנו אמון ביזמים בכלל. אנחנו בעלי הנכסים, אנחנו מחליטים. העירייה צריכה לעשות ציבור בסוויץ'. הם הנציגי ציבור, אבל הם צריכים לשרת את התושבים. לא אנחנו צריכים לשרת אותם. עד שהם לא ישנו את הסוויץ' בדרך חשיבה שלהם, הם לא יכולים לקדם פה. יכול לומר לך ש... כל זכות קיומה של העירייה זה לשרת את התושבים. אז זה מה שהם לא עושים. זה מה שהם לא עושים, בבקשה.
כל מחלקת, כל העירייה שם, שיושבת בשורה הראשונה, תדבר איתה. אני לא דובר של העירייה. אז בבקשה. אבל אנשים כאן שומעים כאן, ואת האירוע הזה הם עושים כדי לשמוע גם את הדברים, והם שמעו את הדברים. כן, בבקשה, אדוני. אנחנו סוגרים פה, במשך מפסיכוזה טוטלית במדינה הזאת, וזה, לאור כל זה, התנהגות, כך אני רואה את זה, התנהגות של ראש העיר, המשלת העיר, וזה נושא של הגדלת צפיפות התושבים. כאשר אתה הזכרת כל מיני שירותים ודברים שהעירייה צריכה לחשוב עליהם, משום מה נשכח גם פה וגם במקומות אחרים, הבטיחות והביטחון. אנחנו לא חיים במנהטן שארצות הברית מאחורינו, אנחנו לא חיים בהונג קונג שסין מאחורינו, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, כאשר המדינה שלנו שלושת רבעי ריקה, אתה היית מנהל המחוז הכי צפוף במדינה, אם אני לא טועה, בעצם לא, אולי בכל שנה נביא קצת יותר, והמדינה שלנו ריקה, ומזה אנחנו סובלים. עכשיו, מה שצריך, ומה שאנשים פה אומרים, למעשה זה תוצאה של המחשבה, תוצאה למעשה נלווית שאומרת שאנשים לא מוכנים לקבל את הטירוף הזה. ועובדה שרשויות אחרות מצליחות. רעננה לא עומדת בטירוף שיש פה, לעומת זאת הוד השרון, אנחנו יכולים לראות מה נעשה שם ולראות מה יהיה פה. וחס ושלום שיהיה לנו בעיה או בעידת אדמה חלילה, שיש תקן, נורא יפה, שלחו לי תקן, זה מכסה להם, בצבא קוראים לזה כסת"ח, ברוך השם עוד לא עמד לניסיון. ואו כמויות שמדברים עליהם אנשי הביטחון, הגנרלים כולם, 100,000 טילים פה ו100,000 טילים שם, עם הטווחים מכסים את כל הארץ. ואנחנו הולכים ומגדילים את צפיפות האוכלוסייה, וזה בנוסף לכל מה שנאמר כאן בצדק, על הפקקים ועל העינויים שיש לנו. אז זה רמה ארצית, ואנחנו סובלים מזה, ואנחנו צריכים להילחם בזה, מה אפשר לעשות? אני אומר, א', אני רוצה לומר, א', באמת, הערכה גדולה מאוד, כל אחד כאן שדיבר, דיבר מכאב ליבו, וכפי שציינתי, יושב כאן מהנדס העיר, יושבים גם חברי מועצה, יושב כאן מוועדה, הדברים האלה נשמעו, הדברים גם לצורך העניין, הם מוקלטים גם לצורך העניין, אז אני מאוד מאוד מאמין ומקווה שהדברים האלה יקבלו מענה, וכל מה שנותר לי זה לאחל לכם הצלחה בתהליך ושיהיה חג פורים שמח.